אני אגיד, וממש אין בעיה בלה בתחום הזה. מה שחשוב לי מאוד, שנצא מפה, לא מזה שאתם הופכים להיות חרדים, או אני הולך להחליף את הכיפה לכיפה סרוגה, ממש לא, זה לא המטרה. אנחנו נצא מפה עם לפחות תובנה שאתם יודעים מה זה העולם החרדי, ולא מה שהתקשורת או התשקורת, תלוי איך אתם קוראים לה, חושבת על העולם החרדי. אנחנו ניגע בנקודות שהן קצת עם חיכוך, יכול להיות שאפילו גם איתכם, נושא של גיוס חרדים לצה"ל, נושא של עמידת דום לצפירה, נדבר על נושא, בואו תתרגלו רגע ותרגיעו. אני פשוט אחרי ההרצאה השנייה היום, אז אני לא רוצה לצעוק, לכן ביקשתי גם איזה רמקול. ממש הכל פתוח, אין שום בעיה, תשאלו שאלות והכל. אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת, שיהיה כמה נושאים, אני אעצור אחרי כל נושא ואתן מקום לשאלות, ולקראת סוף ההרצאה, או השיחה, אני אשאיר לכם זמן לשאלות בכל תחום שום מה שאתם רוצים. אז בואו נתחיל כדי שתבינו את העולם החרדי. קודם כל אני חייב לסווג ולומר שחלק מהדברים שאני הולך להגיד מקובל רק על 80% מהעולם החרדי. זה חשוב שתדעו, אני לא מייצג את כולם, כי אצלנו, גם אצלנו יש קיצונים שאני אעבור עליהם בהמשך את האנשים הקיצונים שנמצאים אצלנו, אבל מה שאני אומר עכשיו מקובל על 80% מהעולם החרדי וזה חשוב שתדעו. דבר שני, בעולם החרדי אנחנו חלקים את זה בעצם לשלוש קבוצות עיקריות של חסידים, ליטאים והזרם הספרדי. אני אגע ביחסים בין אשכנזים לספרדים בתוך העולם החרדי, אבל רוב הפעמים שאני אומר לכם זה פשוט המנהגים שלהם ולא היחסים בין הגושים. כמו כן, היות ואני חסיד, אז אני אדבר על החסידות של בלז, כי אני חסיד בלז, אז יהיה לי יותר נוח לתאר לכם את ההווי של זה, אבל אני אתן לכם משיק לשאר התחומים. בואו נתחיל. עד גיל 3, אצלנו אין שום הפרדה בין בנים לבנות. יכול להיות גם בן וגם בת ביחד באותו גן, יכול להיות להם גם גנן וגם גננת, אין בעיה, והבנות יכולות לגלוש מכנסיים, אין שום בעיה. מהרגע שמגיעים לגיל 3, המסלול של הבנים והבנות נפרד לחלוטין לכל אורך הדרך, עד שהם מגיעים לגיל החתונה, שאנחנו נעבור על זה בהמשך. זה אומר שאין להם תנועת נוער ביחד, זה אומר שאין להם שום מפגשים ביחד. זה יכול להיות מבחינתכם אפילו מצב שהוא אבסורדי, שאם שני זוגות הורים הגיעו למקום חרדי חדש והתחילו לבנות את ביתם, ולאט לאט נולדים להם ילדים, הילדים משחקים בחצר, וכשהילד שלהם מגיע לגיל 17 והבת של השכנה מגיעה לגיל 18, זה מגיע מהישיבה וזאת מגיעה מהבית ספר, הם עולים בגרם מדרגות, הם לא יגידו שלום אחד לשני, למרות שמכירים אחד את השני כבר יותר מ-17 שנה. זאת אומרת, זה לא שלא מכירים אחד את השני, הם יודעים היטב שזה הבת של זה וזה הבן של זה, אבל לא מקובל אצלנו בכלל שבנים ידברו עם בנות, גם בשכנות קרובה מאוד, כל זמן שהם לא נשואים. אני אתאר לכם קודם כל את מסלול החינוך של הבנות, ואחרי זה את מסלול החינוך של הבנים. אני רוצה להדגיש ולומר שמה שאני הולך לדבר עכשיו זה דווקא לימודי החול. לימודי הקודש הם כמובן בצורה אחרת לגמרי, כמו שאתם מכירים, בצורה של תפיסת עולם החרדית, עם כל הנושא המשתמע בזה. מאוד חשוב להדגיש גם כן שנושא הדקדוק והשפה שהיא לשון הקודש נחשב אצלנו כמקצוע קודש, לא מקצוע חול. הילדים שלנו והילדות שלנו לומדות ולומדים דקדוק וכל מה שמשתמע מזה בצורה מאוד מאוד גבוהה שמקבילה למה שהבנתי שאצלכם יש יחידות בגרות, אז 4 או 5 יחידות, עד כדי כך, וזה עכשיו אצלנו מקצוע קודש. מה לומדים הבנות קודם במקצועות החול? קודם כל המסלול שלהם הוא כמו מה שאתם מכירים במגזר שלכם, דהיינו, בואו תסגרו בבקשה, דהיינו, יש קדם חובה, גן חובה, בית ספר שמתחיל מגיל 6 ונגמר בכיתה ח'. אין אצלנו במגזרים החרדיים דבר כזה שנקרא חטיבת ביניים, אין לנו דבר כזה. יש לנו בית ספר יסודי, ולאחר מכן יש לנו בית ספר תיכון 4 שנים. הבנות בבית ספר יסודי כמובן מתחילות ללמוד את האותיות וקריאה. בואו נעבור למקצועות שונים. מתמטיקה, הם מגיעים לרמה של עד פטירת משוואה ממעלה ראשונה במתמטיקה. בנושא של היסטוריה, הם לומדים את היסטוריה של עם ישראל, הם כמעט לא לומדים היסטוריה של עמי העולם בכלל. בנושא של גיאוגרפיה, הם לומדים על הגלובוס, יבשות, ולומדים בעיקר את לימודי ארץ ישראל, התלויים יהודה, שומרון וכל הדברים האלה. בנושא של מדעים, אז זה פחות או יותר כמו מה שהבנות לומדות בבתי ספר היסודי, דהיינו, אין להם נפרד פיזיקה, כימיה או מתמטיקה, יש להם את כל הנושא של מדעים, מה שקורה עם המים והקרח,
עדשות, כל התחומי הידע ששייך לפיזיקה. מה לגבי שפה זרה? לפני 130 שנה היה תקופת ההשכלה והיה חרם של רבני ירושלים על לימוד שפה זרה. נכון להיום, לימודי שפה זרה זה אך ורק אנגלית, וזה אך ורק אם ההורים חותמים על מכתב שהם מרשים שהבנות שלהם ילמדו שפה זרה, זה נעשה בצורה פרטנית של עד 3-4 בנות בקבוצה עם מורה פרטית, והתשלום הוא תשלום חיצוני לחלוטין, הוא לא שייך לתשלום של בית ספר. נכון להיום, בערך, בלי המדדים המדויקים, למעלה מ-85% מהבנות לומדות אנגלית. למעלה מ-85%, וזה שינוי ממה שהיה פעם. כשהם עוברים בית ספר יסודי, עוברים לבית ספר תיכון, בתיכון הרמה עולה, לא אמרתי, אין להם לימודי אזרחות, ואין להם לימודי, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, שבח, כן, יש דבר כזה? שדה לאום חברה. אוקיי, אין להם את הדבר הזה בכלל, הם לא לומדים אזרחות ולא לומדים את הנושא של שלח, אין להם שיעורי התעמלות בגלל צניעות, למרות שהם רק בנות והמורות הם רק מורות, אבל אין להם דבר כזה שיעורי התעמלות. יש להם דבר כזה שהם פעם בחודש יוצאים לדבר שנקרא בוקר חברותי, שהם יוצאים לאיזה פארק או משהו, והם משחקות ביחד וגם לומדות בטבע, מה שנקרא, עם המזג האוויר מאפשר את זה, ויש להם טיולים חצי שנתי ושנתי, בעיקר לנושא של מקומות הקדושים, אין להם טיולים של אתרים היסטוריים מאוד כאלה. כשהם מגיעים לבית ספר התיכון, אז הרמה עולה, במתמטיקה כבר לומדים טריגונומטריה וטירת משוואות עם שני נעלמים, אנגלית כמובן מתקדמים הלאה, פיזיקה, מדעים גם כן, לא כמו שאתם מכירים, שזה נפרד פיזיקה, כימיה וביולוגיה, אלא הכל ביחד. והיסטוריה, הם כבר מתחילים ללמוד קצת על היסטוריה של עמי העולם, אבל בתלות לעם ישראל. בנושא של גיאוגרפיה, הם כבר מתחילים ללמוד על ארצות אחרות, בצורה רגילה. מה לגבי בחינות בגרות? אף בת לא חייבת לעשות בחינות בגרות אצלנו. החינוך שלנו נקרא מוכר שאינו רשמי, דהיינו, התכנים של הלימוד הם תכנים שלנו, שאנחנו קובעים אותם, ולא משרד החינוך. כדי לעשות בחינות בגרות, אז בעצם עושים בחינות בגרות אקסטרניות. יש כאן שינוי מאוד מהותי בעולם החרדי, שעברנו לכמויות הרבה יותר גדולות של בנות שניגשות לבגרות. זאת אומרת, אנחנו מכירים בעובדה שצריך את ההשכלה הזאת, ואנחנו באמת, יש יותר ויותר בנות. נתון האחרון במקום שאני מכיר, בבלז בלבד, אז לכן אני יכול לתת לכם נתונים, אבל זה כנראה מעיד על כל הארץ, זה שעברו את ה-90% בנות שניגשות לבחינות בגרות. זה בחינות בגרות של רמה של 3 יחידות, אבל לא יותר מזה. עד כאן הבנות, אם הן רוצות, הן ממשיכות אחרי בית ספר התיכון, ואם הן לא התחתנו, הן ממשיכות לדבר שנקרא סמינר, שם לומדים מקצועות כמו מחשבים או תוכנות או דברים כאלה, ועכשיו כבר מתחילים להיכנס מקצועות פארה-רפואיים, מה שנקרא. הבנים לעומת זאת שונה לחלוטין. הבנים נכנסים למקום שנקרא חיידר, החיידר הזה הוא מגיל 3 עד גיל 13, עד גיל הבר מצווה, כשבחיידר הזה מתחילים ללמוד הבנים בגיל 3 אותיות א' ב'. ילד ממוצע אצלנו חייב לדעת לקרוא שוטף בגיל 4-5-5. עד לפני 18-20 שנה לא היה לנו מאבחנים ללקויות למידה. אנחנו עזרנו לאלה שהיו נכשלים בטוב ליבנו, מה שנקרא. לפני בערך 18 שנה נכנסו בהתחלה נשים, ויותר ויותר נכנסו אחרי זה גברים לעניין האבחון של המקצוע, וחלק אפילו עברו השתלמות מקצועית בנושא של תיקון, זאת אומרת, טיפול בלקויות למידה. נכון להיום אני יכול להגיד כמעט בוודאות שלמעלה מ-99% מכל מקומות הלימוד של החרדים, יש איזשהו מאבחן מקצועי שיכול להודיע שיש בעיה עם לקות למידה, ואז לשלוח אותו למקום שיטפלו בעולם לנושא הזה. זה לא היה פעם, זה השתנה. הילדים האלה לומדים את המקצועות הקודש כמובן, מקצועות החול הם לומדים כמו הבנות במתמטיקה, בהיסטוריה וגיאוגרפיה, אין להם לרוב התלמודי תורה, אין לימודי שפה זרה. ילד יודע שפה זרה אך ורק אם הוא נולד בארץ של דיברו שם שפה זרה, או שהוריו מדברים קבוע בבית והוא קלט את השפה של שפה זרה. אבל הרבה מאוד ילדים לא יודעים אנגלית בכלל. הכוונה בכלל שהם לא מכירים, לא יודעים את ה-ABC. לא למדו אף פעם ABC, אוקיי? אין להם גם כן שיעורי אזרחות ושלח, וגם להם אין שיעורי תמלות, כי אצלנו, איך אומרים, זה חבל על הזמן, אבל הם משתולים בהפסקות והכל. רק שתדעו, ילד בגיל 8-9 אצלנו כבר יושב ולומד עד שעה 6 בערב, אוקיי? זה הסדר גודל של הלימודים שלנו, זה כמובן כולל הזנה וכולל הכל.
כשהם גומרים בגיל 13 את החיידר, הם עוברים ישיבה קטנה ואחרי זה ישיבה גדולה. ישיבה קטנה זה מגיל 13 עד 16, ישיבה גדולה זה מגיל 16 עד שמתחתנים. מה ההבדל בין ישיבה קטנה לישיבה גדולה? הייתי מגדיר את זה בערך כמו ההבדל בין בית ספר תיכון לאוניברסיטה. דהיינו, אם אתם מצאים בפנימיה בבית ספר תיכון, אז מקפידים על שעות שינה וכולי, ההופעה, מבחנים והכל. לעומת זאת, אם אתם סטודנטים באוניברסיטה, אז הלחץ קצת יורד. זה בערך אותו דבר, בישיבה קטנה יש הקפדה מלאה על כל התנאים והסדרים של הישיבה וכל. בישיבה גדולה זה כבר נותן פחות, משחרים קצת את הלחץ. הבן אדם שבאמת רוצה להתקדם, מתקדם, ומי שלא רוצה להתקדם, אז מתעלים אותו לכיוון הנכון, אבל לא תופסים אותו בחוזקה. מה שחשוב לומר פה, שברגע שמגיעים לישיבה קטנה, עדיין בגיל 13, נפסקים כל לימודי החול. אין להם כלום. לא מתמטיקה, לא פיזיקה, לא שום דבר, רק לימודי קודש. אני לא יודע אם שמעתם, יש מבחנים של האום, שנקרא עם ה-OECD. זה מבחנים שמדרגים את רמת הידע של הנוער באותה מדינה בכל העולם, במתמטיקה ואנגלית. אז תדעו לכם שמדינת ישראל נמצאת במקום המכובד שבין אנגולה לזמביה, זה בערך המצב שלנו, זה דיינו על הפנים, מה שנקרא. לא, זה לא מצחיק, אבל באמת על הפנים. אנחנו נמצאים בשליש התחתון של המדינות בנושא של ידע נוער במתמטיקה ואנגלית. אני מדגיש שרק במתמטיקה עשו את אותו מבחן, בדוגמה, לתלמידי ישיבות, של ישיבה גדולה, והם קיבלו ממוצע ציונים מעל 90. אז תשאלו איך זה יכול להיות. אם אמרתי שמפסיקים ללמוד בגיל 13 את כל לימודי החול, אז משהו פה לא הגיוני. אז על זה אתם כבר יודעים, אני מספר לכם את דרך אגב, שבגמרא יש את כל לימודי החול. אתן לכם דוגמה, רק לסבר את האוזן, אם יש הלכה שסוכה כשרה, יש לה אורך מסוים, רוחב מסוים וגובה מסוים, כדי שתהיה כשרה, והגמרא שואלת, רבה גמליאל שואל, מה הדין של סוכה עגולה, אז אם נתרגם את זה לשפה שאתם מכירים, זה בעצם עיגול חוסם ריבוע. אוקיי, הבנתם? עכשיו יש מסכת חולין את כל הווטרינריה, יש את הנושא של משקל סגולי וביטום הקטורת, ואחד מהתחביבים של למצוא את כל הפיזיקה והמתמטיקה והמדעים בתוך הגמרא, יש כאלה ללמוד ואלפים. מי שפעם אחת למד מסכת כלאיים בצורה מאוד רצינית, אז יודע שחישובי שטחים בטריגונומטריה זה א' ב' של ג' ד' בדבר הזה, זה מאוד קשה. מי שלמד את הנושא של קינים, אז הסתברות וכו' וכו'. אני לא הולך לפרט לכם את זה, אבל שתדעו שמי שמשקיע את עצמו בלימוד התורה באמת, אין לו בעיה, לפחות בתחום המדעים, אני לא מדבר על שפה זרה, להשתלם ולהיות מאוד מאוד מוצלח, ויש לזה הוכחות. לכל אורך הדרך אמרתי לכם שאין שום, מגע בין גברים לנשים. אז אם כן, אחת השאלות המתבקשות מעיניהם זה איך אנחנו מתחתנים. אז יש לנו המצאה, קוראים זה שדחן. שדחן זה ראשי תיבות, שקר דובר, כסף נוטל. זה נכון, הוא גם שקרן וגם לוקח כסף. יש לכם מושג, כמה הוא לוקח השדחן הזה או השדחנית? אז אני אגיד לכם, זה $1,000 מכל אחד. אני רואה כבר כמה אנשים עם עיניים בורקות שחושבים אולי לעזוב את עוצם וללכת להיות שדחנים, אז בואו אני אספר לכם, מה זה באמת שידוך ואיך זה הולך בכלל פה. מטבע הדברים אני לא אגע בכל הנקודות, אבל אני אתן לכם את הסקירה הכללית. קודם כל, שדחן יכול להיות כל אחד וכל אחת. אין שום הגבלה לא במגדר ולא בגיל ולא בהשכלה ולא שום דבר. רק מה, אם השדחן הוא מסוג זכר, הוא מדבר עם האבא, ואם השדחן מסוג נקבה, הוא מדברת עם האמא. פעם, ואני אומר פעם, באמת המשקל של האמא היה מאוד מאוד קטן בעולם החרדי. מי שקבע זה האבא. היום זה השתנה לחלוטין, והיום האבא והאימא משווי ערך בהחלטה לנושא של שידוך. לגמרי שווי ערך, 50%, 50%. עוד נקודה שחשובה מאוד להגיד לכם, זה גיל השידוכים. מתי שומעים על שידוכים? אז במגזר החסידי מתחילים לשמוע על שידוכים מגיל 17 לבנות ומגיל 18 לבנים. במגזר הליטאי מתחילים לשמוע מגיל 20, 21 ו-23. במגזר הספרדי זה תלוי מאיזה ארץ מוצא הם באים, זה תלוי במנהגים שלהם. אני אקח דוגמה את השידוכים שאני עשיתי עם הבנות שלי והבנים שלי, ומתוך כך תכירו איך הולך התהליך, זה תהליך מאוד מעניין ומאוד מורכב. אחד הדברים החשובים להגיד לכם, זה שאצלנו זה, אין לזה שום פן דתי, זה לא קשור לדת, אבל אצלנו אין דבר כזה לעשות שידוך, לסגור שידוכים, בלי השדחן. זאת אומרת, יכולים להציע לי את הבן או הבת של החבר הכי טוב שלי, שיושב לידי בבית כנסת, ואני מכיר אותו כבר 15 שנה, אני לא יכול לסגור אותו את הדיל. זה חייב לעבור דרך השדחן. למה? ככה. ככה נהוג. איך זה מתחיל? שדחן מתקשר אלינו, לאבא או לאמא תלוי מהו, ואומר, תשמע, שמעתי שבתך הגיע, כלילת המעלות הגיעה לגיל 17, אני רוצה להציע לך את בנו של פלוני.
הוא סוגר את הטלפון ועושה אותו דבר הצד השני. הצעת שידוך מעין זאת, משפחה נורמלית ממוצעת במגזר החסידי והחרדי, יכולים לקבל בערך 20 עד 25 הצעות כאלה. אוקיי? של כל מיני סוגים של אנשים. עכשיו אנחנו מפעילים את משרדי החקירות הכי טובים שלנו, זה הדודות הפולניות שלנו, שהן יודעות לחקור אותו מאוד, ומתחילים לשאול למה הסבתא צולעת, ולמה היא ממצמצת בעין, ומה קרה. לא, זה לא מצחיק, אנחנו שואלים, מגיעים לירידה של רמת פרטים כזאת, שחוקרים את כל המשפחה ואת המיועד להיות חתן, או המיועדת להיות קלה, בצורה מאוד מאוד מסיבית. מה שחשוב גם להגיד לכם, שהמגזר החרדי עבר שינוי מאוד מאוד רציני, בתפיסת עולם לגבי המהות של השידוך. אם אתם יודעים, בשידוך יש שלושה מרכיבים. הקרן, מה שווה הבן או הבת, נדוניה, כמה כסף נותן כל צד, וייחוס, מה שנקרא הבן או הבת של פרופסור, כן? אוקיי? פעם, הנדוניה היא הייתה מאוד מאוד דומיננטית, זאת אומרת, מי שהיה לו כסף קיבל את העילוי, ומי שלא היה לו כסף קיבל את השם הפרוטים. הייחוס גם כן קבע פה, והקרן הייתה מונחת בקרן זווית, מה שנקרא. לא כל כך הסתכלו, הם הסתדרו, זה יהיה בסדר. זה לפני בערך 40 שנה. אני אתן לכם דוגמה עליי, שתסיקו איזה מעבר עבר המגזר החרדי. כשאני חיתנתי את הבת הראשונה, שזה היה לפני 14 שנה, אני מסרתי לקופה, במרכאות או לא במרכאות של הזוג, 30,000 דולר, חוץ מכל הוצאות החתונה. זה סכום גדול, נכון? תתפלאו, אני הייתי נחשב במרכאות עני, כי הצד השני נתן 60,000 דולר, אוקיי? מאיפה כסף אנחנו לא יודע, אז מאיפה כסף אני אספר לך, היום מאיפה כסף זה יותר מעניין. אבל זה היה לפני 13 שנה, לפני 3 שנים חיתנתי את הבת שהתחתנה לו בזמן, בעזרת השם עוד חודש אני אעשה חתונה לבן, השמחות אצלכם. תשמעו טוב, לפני 3 שנים, הלאה, אני הבטחתי שאני אספר לכם הכל, אז אני אספר לכם את הכל. תדעו לכם שחוץ מהאויב המצרי או הפלסטיני שנמצא פה, האויב הכי גדול כרגע זה הזמן. אני יודע שהזמן שיש לי זה לא מספיק. אני יודע שיש לכם זמן מכביר, אבל אני רוצה לנסוע לירושלים, זה הרבה. אני חיתנתי לבד, אז שאני חיתנתי לפני 3 שנים, זאת אומרת הפרש של 10 שנים בלבד. רק למאמר מוסגר, הרב גוגל, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, טוען ששינוי בדור, כן, שינוי שעובר בדור, זה לוקח 25 שנה. זאת אומרת, אני מדבר אתכם על 10 שנים, אני נתתי 5,000 דולר, הצד השני לא נתן כלום, ואני חשבתי עשיר. תראו מה קרה לעולם החרדי ב10 שנים בלבד. השתנה לחלוטין. אחד הדברים שהערתם פה זה נושא הכסף, אכן כן. עצם העובדה שאין כסף שינה את תפיסת העולם בנושא הכסף. יותר מזה, אנשים התחילו להבין, יש, ככה סיפרו לי, שבצהל יש מושג כזה שנקרא לחץ פיזי מתון, כן? זה נכון מה שאני אומר? מכירים את זה? כן, לשכנע בעדינות. אז פעם היו אומרים לבת או לבן, תשמע, זה כדאי לך, זה השידוך שלך, כן, תעשה את זה. והיו משכנעים את זה בעדינות, אבל בלחץ, וראינו שזה לא כך טוב. היום השתנה, היום הבן או הבת מקבלים 100% זכות הצבעה של וטו, מה שנקרא, אם להגיד כן או לא. אנחנו אחרי שגמרנו, דרך אגב, כל הזמן שאנחנו ממיימים את כל השדכנים עם כל ההצעות, עם הדודות הלפניות, כן, אז הבן והבת לא יודעים כלום. זה אצלהם, איך אומרים לכם? שושו, כן? לא יודעים שום דבר, כלום. הם לא יודעים שום דבר, ממש לא יודעים שום דבר, באמת, לא בצחוק. הם פשוט, אנחנו משתדלים להסתיר את זה. היות ומשום על הילדים של החרדים יש אוזניים יותר גדולות מהרגיל, אז בתקופת השידוכים, האבא והאימא עושים ג'וגינג ברחוב, כי זה המקום היחידי שאפשר לדבר ואף אחד לא ישמע. והם שתי מחליטים. נניח שהחלטנו על הצעה מסוימת, שאנחנו רוצים שהבת שלנו מתאים לנו, הכי טוב לנו, את הבן של פלוני. מי זה היה שטחה? פלוני אלמוני. מתקשרים אליו, אומרים, תשמע, אנחנו רוצים להמשיך עם השידוך שאתה הצעת. עכשיו, הוא כמובן מתקשר לצד השני ושואל, נו, מה קורה? אז כאן יש אפשרות בערך, אני לא נתת לכם משהו אמפירי, אבל בערך, ש-65% מהנשאלים אומרים כן, רוצים להמשיך, ו-35% אומרים לא, אנחנו לא רוצים אותם. אנחנו לא נעלבים, אתם חייבים להאמין לי, כי זה מה שקורה, אבל אנחנו מכירים בעובדה הזאת שאנחנו חושבים שמישהו מתאים לבת שלנו, או מישהי מתאימה לבן שלנו, והצד השני לא חושב כמונו. לא קרה כלום, מתחילים כל התהליך מחדש. כדי לקצר את הזמן, אני פשוט אקצר ואני נניח שהצד השני אומר כן, כאן נגמר שלב ראשון וכאן מתחיל שלב שני. רק בשלב הזה אנחנו קוראים לבן או לבת שלנו לשיחה עם 6 זוגות עיניים, שני ההורים והבן או הבת,
ואמרו לו, תשמעי, הגענו לזמן של כלולות, מה שנקרא, אנחנו רוצים להתחיל את הנושא שידוכים, אנחנו רוצים להציע לך את הבן של פלומי ואלמוני. עכשיו, אם היא אומרת שהיא לא רוצה, אז נכשלתי בחינוך, מאיפה מכירה אותו, מה, דיברה איתו והכל, אז נכשלתי בחינוך. אבל יכול להיות מצב שהיא תגיד שהיא לא רוצה, למשל, היא מכירה את האמא שלו, את האמא שלה, ואומרת, היא לא תשעה חמותי, אני לא רוצה בתור חמותי. יש לה זכות כזאת, אבל רוב רובם של הבנות או הבנים אומרים, אוקיי, בוא נראה הלאה. עכשיו מתחיל השלב השני של הפגישות, רגע לא כל כך מהר, לא הבן והבת, זה פגישות אחרות. האבא והאימא של הבן באים לבית של האבא והאימא של הבת, עם הבת עצמה, לפגישת נימוסים כזאת של חצי שעה, ששם היא מסתכלת על הבת, איך היא מדברת, איך היא מצמצת בעין, איך היא זה, נכון, ואף אחד לא מוצא מילה, הכל מנומס. יוצאים החוצה, לא אומרים כלום, חוזרים הביתה, ואז השטחן, שהוא רוצה את הכסף, לוחץ, נו, אז אומרים לו, תשמע כן, או אומרים לו, תשמע לא. כאן האחוזים כבר משתנים, לפחות, עד כמה שאני יודע, זה קרוב ל-90% שאומרים כן בהמשך, כי את הבירורים העיקרים עשו לפני זה, ו10% אומרים לא אחרי הפגישה הזאת. נניח שהכל בסדר, יש פגישה נגדית, מה שנקרא, שאבא ואמא של הבת באים לבית של אבא של הבן של הבן עם הבן, ונגמר את שתי הפגישות האלה, סוף סוף מגיע הפגישה של הבן עם הבת. כידוע לכם יש הלכה שיש איסור של ייחוד בין בנים לבנות בחדר סגור יותר מ4 דקות, והיות ואנחנו רוצים לקיים את ההלכה, ואנחנו בתור הורים מבינים שאם יהיה מישהו בחדר אז זה שווה לכפרות, מה שנקרא, אז איך אנחנו פותרים את הבעיה? אז ככה, במגזר הליטאי וחלק מהמגזר הספרדי שולחים אותם לבתי מלון חרדים ללובי, אתם מי שיבקר שם, אם תמצא לכם לבקר בתי מלון, תוכלו לראות זוגות כאלה של יושבים בלובי ומדברים בנחת אחד עם השני, אז אין בעיה, בעיה של איכות ואף אחד לא שומע. אצל המגזר החסידי זה כבר יותר, אנחנו רוצים את זה יותר צנוע, אנחנו רואים בית ניטרלי כמו בית של סבתא או סבא, מגרשים אותם מהבית, מסכנים, כן, משאירים אותם מבית ריק, הבן והבת מגיעים לחדר הסלון, יושבים שם עם דלת פתוחה, שני זוגות הורים יושבים במטבח באופן שהם לא יכולים לשמוע את השיחה. אף אחד לא מנסה, אנחנו אומרים לתחמן, כן? אף אחד לא מנסה לעשות דברים הנכונים. מאוד חשוב להגיד לי, להגיד לכם שאנחנו מכינים את הבנים והבנות לפגישה, הכנה שאולי ישמע לכם קצת מוזרה לפי חייכם, אבל למשל, אנחנו אומרים להם שיסתכלו אחד על השני, כי הם לא רגילים. הם לא רגילים לעשות דבר כזה, אז אומרים להם שיסתכלו אחד על השני. מסבירים להם שיש מושג כזה של איזה קשר נפשי בלתי מוסבר שבעברית הצליחה קוראים לזה קליק או כימיה או שמעתי הרבה אפשרויות כאלה. תשמעו, גם לכם יש את זה. בואו נגיד ככה, אתם יושבים חבורה בחדר, מגיע אחד חדש, מספיק לכם 2 דקות שזה יהיה טראבל מייקר או שזה משלנו מה שנקרא, כן? כל אחד יש לו את ה... אז מסבירים להם זה שיש איזה רגע שהוא מאוד מאוד חשוב שאם הוא קיים אז יש איזה סיכוי להמשיך, ואם הוא לא קיים אז זה לא. בשיחה הזאת, שיחה מאוד רצינית, הבן והבת זה לוקח 1:45, והבן והבת מדברים בהתחלה, אחד מציג את השני, לאחר מכן מדברים על התוכניות לעתיד, האם הוא הולך ללמוד או לעבוד, האם היא הולכת לבוש פאה או מטפחת, האם הם הולכים לגור ליד ההורים במקום חדש, במקום אחר, 1,001 דברים מכן. לרוב השיחה מופסקת על ידי ההורים אחרי 1:45. אחרי 1:45 אף אחד לא אומר מילה, כל אחד לוקח את הסחורה של אמא שלך הביתה, ואז יושבים, מנסה לעורר אתכם, אתם מניחים. אז כל אחד יושב עם הבן והבת שלו, וכמובן, נו, כאן, כמו כל דבר בצד, 3 אפשרויות. או שכן, או שלא בטוח. שלא יישמע לכם מופרך, שאחרי 1:45 הם מחליטים להתחתן, מתוך 5 ילדים שחיתנתי עד עכשיו, או בעצם השישי עכשיו, אז מתוך 6 ילדים, 5 אמרו כן אחרי פגישה אחת, ואחת אמרה כן אחרי פגישה שנייה, זו פגישה חוזרת. אז ככה, אם אומרים לא, לא משכנעים אותם, מה שכן היה פעם, אני מודה, היה פעם ניסיון ללחוץ ולשכנע, וזה לא נכון לעשות את זה, זה השתנה תפיסת העולם בעולם החרדי, לא משכנעים בכלל, לא מתחילים את כל התהליך מההתחלה. אם אומרים כן, אז ברוך השם כן, אם אומרים לא בטוח, אז יש כבר פגישות חוזרות. כאן יש הבדל בין החרדים לליטאים ולספרדים, אצל החסידים נותנים עד 3 פגישות, אם ב3 פגישות לא יתקדם העניין, סוגרים ומתחילים מההתחלה, אצל הליטאים נהוג עד 10 פגישות, ואצל הספרדים תלוי במגדר לפי מה שהוא. אם החליטו שכן,
יש פה עכשיו משהו שנקרא תנאים, וורט, איזו שמחה קטנה, זה, עושים את זה באולם קטן, רק המשפחה הקרובה מדין חובים, עם תקרובת לא של סעודה, שנגמר הטקס הגדול, נשארים שני האבות, שתי אמהות, והבן והבת. האמהות מתכננות את החתונה, האבות מתכננים את הגודלים, מה שנקרא, והבן ולבת יש עכשיו עוד הזדמנות לשבת ולדבר אחד עם השנייה במשך כשעתיים, עד אחד. עכשיו, זה לא מסמרות דווקא עד אחד, אבל בערך זה הזמן. אחרי השיחה הזאת, לפחות בחלק גדול מאוד של המגזרים, הן החסידי והן הליטאי והן הספרדי, הבן והבת לא מתראים אחד עם השני יותר, לא מדברים בטלפון, לא מסמסמים, ו... לא יודע, איך שאתם קוראים, בסדר, והסיכוי שהיא תראה אותו הוא די גבוה, אם היא באותו עיר שלו ובאותו בכנסת, שהיא יכולה לראות אותו מעזרת נשים דרך החורים הקטנים, אבל הוא יראה אותה פעם הבאה רק כשהוא מכסה את הפנים שלה לפני החופה, ולתת לכם את המצג הנכון, אצלנו יש בעיה באולמות חתונות, ואם אני אעשה אירוסים היום, מחר אני מתקשר להזמין אולם חתונות, הסיכוי שיהיה לי אולם פנוי בערך 7-8 חודשים קדימה. אוקיי? עד כאן, שלב ראשון, שאלות. אני רואה כולם באלם, נבח. כן, בבקשה. רק מה, סליחה. אני מבקש שתקשיבו... חבר'ה, אני רציני. נכון שאני מחייך, אבל אני רציני. אני מבקש שתקשיבו לכל שאלה, כי מזה לפחות תשמעו את התשובות. אני חוזר ומזכיר לכם, אנחנו לא הולכים להתנגח ולשכנע אחד את השני. אני כנראה לא אלבש כיפה סרוגה, ואתם כנראה לא תלבשו כיפה שחורה, למרות שאני לא בטוח, נראה? לא מפחד. אז חשוב שתשמעו את השאלות וגם את התשובות, ותבינו את מה שאני מייצג, לא, מה שאני, לא להסכים, לא צריך להסכים איתי, רק לשמוע. בבקשה. שתי הדברים האלה הם בגלל צניעות יתרה, בהחלט כן, זה לא כתוב בתורה שזה אסור, כן? אין בעיה בזה. אנחנו חוששים שהפגישות האלה יובילו לקרבה אינטימית שאינה רצויה לפני החתונה. זה התשובה. עכשיו תלוי במגזר. כן, בבקשה. אוקיי, בוא ניגע בנקודה של הגירושים. המחקר היחידי שעושה הלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לחרדים, זה הנושא הגירושים. הוא לא נכנס בשום מקום בבתים, ואז הוא לא יודע כלום. הדבר היחידי שיודע זה גירושים, והוא יכול לפלח את זה, זה לפי המגזרים. ובכן, מי יודע מה אחוז הגירושים במדינת ישראל? יפה. אם מתמזל מזלכם ואתם גרים או בתל אביב או במודיעין, זה 1-2. רבותיי, כל זוג שני בתל אביב ומודיעין מתגרש. זה היום, זה לא מצחיק, זה עצוב מאוד. המזבח באמת בוכה. המזבח באמת בוכה. אצל החרדים היה 8% וזה עלה ל-12%. עכשיו, הרבה פעמים שואלים אותי, תראה, זה לא חוכמה, אצלכם זה בושה להתגרש, לפי התקשורת או התשקורת, ולכן הנתון הזה כזה נמוך, האמת היא שאצלכם זה כמו כולם. אז קודם כל התשובה שלי היא לא, אבל אתם לא חייבים להאמין לי, כן, אני לא יכול להוכיח לכם את זה. אצלנו כבר לא בושה להתגרש רק מעצם העובדה שזה עלה מ-8 ל-12. זה לא ירד, זה עלה. אחד, שתיים, התפיסת עולם בעולם החרדי בנושא הזה של גירושים או בעצם זוגיות מאוד מאוד נשענת על נושא של שלום בית. אצלנו הנושא של שלום בית וטיפול זוגי הוא must לפני שבכלל חושבים על גירושים. ואנשים מנסים לעזור על זה בכל כוחם כדי לא לפרק את הזוג. אבל בוא נניח שאתם צודקים, לאו דווקא אתם, ומי שטוען שאנחנו טועים, ובאמת בושה אצל העולם החרדי להתגרש. עכשיו, בכמה אנחנו טועים? 20%, 50%, 70%, אני נותן לכם 100%. זה אומר במתמטיקה פשוטה שטעיתי ב-100%, ואנחנו לא 12%, אלא אנחנו 24%, כי טעיתי ב-100%, נכון? כן. אז עדיין זה פחות מ-33, אבל אנחנו לא מצב הטוב. כן. שאלה מצוינת, התשובה היא הפוכה. פעם, בגיל שלי, היה הרבה מאוד ערבוב בין המגזרים, במיוחד, בואו נגדיר את זה לאט לאט. יש אצלנו אחד שקוראים לו סעדיה גרינפלד. יש.
עכשיו, הוא התחתן עם תימניה. המנהג החסידי שהבן הראשון נקרא על שם קרובי המשפחה של הצד של האימא, האימא שלה, אבא שלה נפטר וקראו לו סעדי, אז קראו לו סעדי גרינפלד. אבל כמו שאתם מחייכים, גם אצלנו זה נדיר בבל, זה נכון, אבל יש. בתקופה שלי, זאת אומרת, אני בן 55, אנחנו מדברים לפני 35 שנה, היה יותר, איך שאתה קורא לזה, ערבוב. א', כי כמות האנשים הייתה פחותה בכל מגזר, ב', המגזר החרדי היה יותר באחדות כזאת. היום, רק לסבר לך את האוזן, חסידות בלז מונה היום למעלה מ-6,500 בתי אב, שממוצע הלידה שלנו זה 7.3. זה כמות אדירה, שתבין, יש אצלנו אימא שהיא ילדה את הילד ה-18, ומתי שהיא ילדה את הילד ה-17, אמרו שהיא איבדה את ה-M16 שלה. אוקיי? עכשיו, נכון להיום, אין כל כך, או בוא נגיד, האחוזים של מה שאתה קורא לזה ערבוב, נמוכים לחלוטין. אנשים שומרים על המגדרים שלהם. תדע לך רק שיש מחקר, אצל הרב גוגל, כן? יש מחקר מאוניברסיטת תל אביב, שטוענת שגם אצל העולם החילוני, אני לא מדבר על הדתי-לאומי, העולם החילוני נוטים יותר ויותר לשמור על המגדר בגלל בעיות של תרבות, אוקיי? זה מאוד קשה למרוקאי להתרגל לגפילטע פיש רועד כזה. זה לא מצחיק, זה באמת בעיה מאוד רצינית. בבקשה. אני אעבור בסוף, אני גם אעבור לכם על קבוצות אתניות שונות במגזרים האלה והקיצונים שלנו וכולי, אז אני אספר לכם את הכל. כן, תתן. תראה, אתה הכנסת אותי למלכודת, כי אתם לא נשואים ויש לי בעיה עם זה, אבל אני אענה לך בעדינות. ואם זה לא סיפק אותך, אז אני אשם, אבל אני לא ממשיך. בסדר? יש לי תפיסת עולם משלי על מה מותר לי לדבר לפני אנשים שעוד לא התחתנו, ומה מותר לדבר על אנשים שהתחתנו. אני רק יכול להגיד לך, במדינת ישראל הנושא הזה של, בוא נגיד, בוא נקרא לזה בשמו, הנושא של המין הוא שם בטופ, כן? וכל הזמן מדברים על זה והכל מסביב לזה, ומוכרים מכוניות עם תמונות של בחורות למרות שאין שום קשר בין המכונית לבחורה וכו'. תפיסת העולם שלנו זה שאם אתה חושב שאתה מכיר במרכאות את, אני לא יודע אם יש לכם חברות או לא, אני לא נכנס לנקודה הזאת, אני ממש לא רוצה להיכנס, אבל אם אתה חושב שאתה מכיר מישהי טוב לפני החתונה, אינך אלא טועה, מפני שגם אתה וגם היא מעמידים פנים. אני לא יודע, כשאתה, אתה קצת יותר מנומס שאתה מגיע למקום מסוים, אתה מתנהג אחרת. המקום היחידי, וזה על פי מחקרים סוציולוגיים, המקום היחידי שבו אתה באמת אתה, זה רק בבית שלך. כשאתה נכנס בדלת של הבית שלך, משום מה, בצורה רוחנית, אתה פושט את כל הבגדים שלך, ואתה נהיה אתה עצמך. כי אתה הגעת לביתך ומבצרך, אתה מרגיש מאוד נוח בבית. אתה מכיר את כל הביטויים האלה? למה? כי באמת ככה זה. אתה הגעת הביתה, זהו. אתה מרשה לעצמך לזרוק את הגרביים. כי אתה תאסוף אותם אחרי זה. אתה לא תעשה את זה בבית של הסבתא, כן? אם כן, אז אתה כבר לא נכד, כן? שתדע. עבוד עליך. רק שנייה, נגמור. ואתה מרשה לצלך הרבה מאוד דברים. אתה גם אתה לא מקפיד על לבוש כמו... אפילו אני. אני בחוץ, לעולם לא תראה אותי בלי חליפה. אני לא רוצה להגיד לעולם, כי זה מוגזם, אבל... כמעט לעולם. בבית, אני מרשה לעצמי, כשאני בבית, לפשוט את החליפה ולהיות עם הבגדים העליונים, עם הציצית והכל. עכשיו, כל אחד עם התפיסת עולם שלו. על כן, רגע, על כן, מי שמכיר את הילדים שלו הכי טוב זה אבא ואמא. שתהיו אבא ואמא, אתם תעשו וי על מה שאמרתי. מי שיודע בדיוק מה הילד שלו, איך הוא מרגיש, איך הוא נושם, איך הוא צוחק, איך הוא חי, אבא ואמא. לא החברה ולא הסבתא ולא הדודה, כי שם אתה מתנהג אחרת. זה אוטומטית אצלך בראש. אתה בבית, אתה, אתה מחוץ לבית, אתה כבר לא אתה. אתה מתנהג כמו שאתה רוצה שיראו אותך. ועל כן, כל אלה שאומרים שהם יכולים לתכנן ולהרגיש וכו' וכו', סליחה, אני חושב שאבא ואמא דאגו לזה מראש כדי לנסות להתאים. רגע, יש גם גירושים. ברור שאין לי ביטוח. אני רק מנסה להציג לך את הצד שלי. תחשוב, בן ובת שלא רואו אחד השני, קודם כל יש להם תפיסת עולם שמהרגע שמתחתנים, יש להם עכשיו עבודה של 5 שנים
ככה לא מגדירים להם, כדי להגיע לזוגיות האמיתית והנכונה. אז תשמע, אני לא בא להגיד לך, תשמע, לך רק על שידוך. אני לא אומר לך את זה. אני רוצה שתבין למה אני הולך על שידוך, אוקיי? שאלות. אני רואה שאני לא אמשיך. בוא נקבע ככה, עוד שלוש שאלות ואני צריך להמשיך עוד נושאים, אחרת תהיה בעיה פה. אתה. הילדים שלכם מבינים את כל הסגירות הזאת? כאילו הם רואים את העולם מבחוץ, הם רואים שיש איזה משהו, אם הם מבינים, הם נמצאים והם אוהבים את זה, תראה, שזה נכון. תראה, אתה יודע איך זה לחיות בצוללת? היית בצוללת? אני חושב. אתה חושב. גם הם חושבים. זאת אומרת, רגע, אז אני אסביר לך. מה שאתה לא יודע, לא מפריע לך. מה שאתה יודע מפריע לך אם זה לא מתאים למה שאתה רוצה. אני אחזור על המשפט עוד פעם. מה שאתה יודע, מה שאתה לא יודע, אף פעם לא מפריע לך, כי אתה לא יודע. שום דבר לא מפריע לך אם אתה לא יודע, למעט דבר אחד, חוכמה. שלמה המלך אמר שזה בעיה אדירה לבן אדם שהוא חכם ורוצה לדעת והוא לא יודע. כן? בעיה. אבל חוץ מזה, אם אתה לא יודע מה זה לידה, אז אתה אף פעם לא תרגיש מה זה כאב של צירים. בחיים לא, אין שום סיכוי בעולם שאתה תבין מה קורה לאישה בעציר הלידה. אין סיכוי. אז עכשיו אתה לומד נח, ואתה לומד את הנביאים, ואפאה ושום כיולדה. נו, בסדר. אבל אשתך, בעזרת השם, שתלמד תנ"ך, אז היא תדע איזה טוב מאוד מאוד, היא תדע מצוין. אז מה שאתה לא יודע, אתה לא מפריע לך. מה הבעיה? מה שאתה יודע, ולא מתאים לרצונות שלך. אם הילדים שלי גדלים בצורת חינוך מסוימת, אז רוב הדברים שאתה מכיר ויודע, או חושב שככה צריך להיות, בכלל לא נמצאים בכיוון שלהם. ממילא, אין להם בעיה. אבל אנחנו פתוחים כל כך, הם כן יודעים דברים שאולי אתה לא חושב שהם יודעים. בעיה שלי בחינוך. בעיה שלי בחינוך, בהחלט. תכף אני אדבר אתכם על חינוך ילדים אצלנו, איך אנחנו קוראים לזה וכו'. שאלה, מי עוד לא דיבר? אתה, בוא. אמרת שאחרי שעושים את הלימודים לכל, אז לוקח 7-8 חודשים עד שבאמת לכולם. אז הוא נפגש? לא, אמרתי שלא. לא. כן, בבקשה. זה שאלה מצוינת. הוא שאל אם יש חרדים שלא הולכים לפי התהליך הזה. לשיטתי הם לא חרדים בתחום הזה. אני מדגיש. לא חרדים בתחום הזה. בסדר? שאלה אחרונה ואני ממשיך הלאה כי אני חייב. בואו נעשה דבר כזה. אני משער שיש לכם גם גישה לאימיילים, נכון? ואני אמסור, אני אחרי זה אכתוב פה את האימייל שלי ואת הפלאפון שלי, ואני מבטיח לענות לכל השאלות שישאלו, הן בטלפון והן באימייל. אתה האחרון בנושא הזה, כן. שמעתי ממך שיש המון התייחסות כאילו לחיצוניות של כל הבחור המשודח, זאת אומרת, הייחוד שלו, כמה... ההפך, היה פעם, היום בכלל לא. היום רק מסתכלים על הקרן, מה הוא שווה, התכונות הטובות שלו. לא מעניין העדה, היחוס, הדולרים. בוא נתחיל אתה. הדולרים באמת לא מעניין, כי לכולם אין כבר. יש יחידי סגולה שהם עדיין עשירים. הנושא של הדתיות, אמרתי שאנחנו נשארים במגזר שלנו, במגדר שלנו, רוב רובם של השידוכים. ומה שחשוב אצלנו זה הקרן מבחינת תכונות אופי. יש מגזר שנקרא המגזר הליטאי, שבאמת מחשיב את הלמדנות, כמה הוא יודע תורה, ודורש על זה גם כסף מהצד של האבות. אנחנו, רוב רובם של החרדים מתנגדים מהדבר הזה. מה עם הייחוס? הייחוס זה בונוס, זה, כאילו, זה נותן קרדיט, אבל זה לא העיקרי. העיקרי זה מה שווה הבחור. מה שאחד. אוקיי, בוא נעצור פה. אני רוצה לעבור אתכם לנושא שנקרא עמידת דדום בצפירה, בזמן יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ובזמן יום השואה והגבורה. עכשיו אני רוצה, זה נושא טעון, אני כבר רואה אנשים ככה נוענים. אני רוצה לומר כמה דברים. אחד, שאני מייצג רק 80%, כי יש אצלנו מגזרים שאני אעבור להם ממשך כמו נטורי קרתא ואלה שלא חושבים כמוני, ממש לא חושבים כמוני, אבל הם רק 20%, כולם ביחד. אני רוצה לומר שאני לא מבדיל בין יום השואה והגבורה, שרובם שם היו סבותיי וסבאי וכו', לבין יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, שבה הסיכוי שיש לי מישהו שם הוא יותר קלוש, בוא נגיד את זה ככה, כן? לא מבדיל. מה שאני הולך להגיד עכשיו תופס הן לזה והן לזה. זה חשוב שתדעו. אני רוצה להתחיל ולהגיד לכם דבר כזה. אם יש סתירה, אני חייב שתשמעו מילה מילה וסבלנות. תיקחו אוויר, תנשמו עמוק, יופי. אם יש סתירה בין חוקי המדינה לחוקי התורה, אני הולך להפר בגלוי את חוקי המדינה ולקיים את חוקי התורה. זה אומר, היות ואני בן אדם עם מחשבה וקוגניטיבי, שאני מודע לזה שאני אכנס לכלא ואו אני אצטרך לעזוב את ארץ ישראל. אני מודע לזה. אני עושה את זה במחשבה תחילה,
אחרי שישבתי וחשבתי, ואני לא חוזר בי. אם יש סתירה בין חוקי התורה לחוקי המדינה, אני הולך להפר בגלוי את חוקי המדינה על מנת לשמור את חוקי התורה. כמובן שאם אני יכול לעשות את שניהם, אז ברור שאני לא עושה את זה. אני לא טמבל, אני לא אוהב להיכנס לכלא, אבל כשאין... בסדר. נכון. תשמע, אני לא הולך להיכנס לך על דת. אני מוכן אחרי הרצאה, דקה אחרי זה להסביר לך את הכל. אני רק אמרתי לך את תפיסת העולם שלנו, בסדר? כי כשאתה אומר זה גם, יש סוגים מסוימים ברמות מסוימות. אני דיברתי על מעבר על חוקי התורה, הכוונה היא שיגרמו לי לכך שאני אפר את ה... אני אעשה עבירה, כהגדרתה. זה שאני לא מקיים מצוות ישובת ישראל, יש עדיין הבדל גדול בין מצוות עשה, מצוות לא תעשה, יש הלכות בזה, תקרא ברמב״ם, אני לא נכנס לזה. אני רק אמרתי את ההערה שלי. אבל יש כמובן מתחת לתורה, חוקי התורה, יש את דרבנן, סייגים, גדרים, מנהגים שאנחנו מקפידים עליהם ושומרים עליהם בקנאות. אבל הם, אין להם את אותו מעמד משפטי כמו המשפט שאמרתי קודם. אנחנו חושבים שחייבים, החרדים חושבים, כן, 80% האלה, חייבים, לא מותר, לא צריך, חייבים לכבד את הנופלים. תקשיבו טוב, אנחנו לא חושבים שזה פריבילגיה לחבר את הנופלים. זה חובה כמו חובה של שאר הדברים שאנחנו עושים אותם, לשתות עדלו ידע בפורים. זה לתת לכם את העוד. חייבים לכבד את הנופלים. אנחנו מאמינים שכדי לכבד את הנופלים צריכים להגיד משניות, להביא משמתם ולהדליק נרות. אנחנו, רק שתדעו, המנהג הזה של לעמוד דום בצפירה התחיל באנגליה לפני 132 שנה. זה הכל, לא יותר, 132 שנה. עוד נקודה חשובה, היות ואנחנו הגענו דרך המנדט הבריטי, רוב רובם של החוקים והדקסים והמנהגים באו מהנושא הזה של אנגליה. אנגליה התחילה עם הורדת דגל חצי התורן, עוד כל מיני דברים שאתם מכירים, אוקיי? עכשיו ככה, אני יודע לרוב מתי יש את הצפירה ומתי צריך לעמוד. אני אשתדל לא להיות במקום הומי אדם, מתי שיש את הצפירה, אלא להיות בבית שלי, ללמוד משניות, ואם אני יכול להדליק נר. אם נקלעתי למקום שבו יש הרבה אנשים ויש את הצפירה, אני דורש ממני ואנשים כמוני לעמוד, לא בגלל שאני מסכים איתכם, אני מתנגד למנהג הזה, זה מנהג גויים, אלא בגלל שפה אני כבר נוגע בין אדם לחברו, שהוא מעל הרמה של המנהג הזה של כן לקיים או לא לקיים. שוב, אני לא מסכים בכלל, ממש לא, אבל אם אני פוגע ברגשות אנשים אחרים, וזה גורם לבעיות שבין אדם לחברו, כאן יש את העניין הזה של, שאני אעמוד, לא בגלל שאני מסכים, אלא בגלל שקורה הדבר הזה. אחד, שתיים, אני מוכן שתקליט אותי ואתם מקליטים אותי פה. אני לא חוזר בי. הטלוויזיה הישראלית, הממלכתית, משלמת כסף לקבוצות מסוימות במגזר החרדי, על מנת שישרפו את הדגלים, על מנת שיעשו את הפרובוקציות והכל. אתם יכולים להקליט ולהפיץ את זה ברבים, אין לי שום בעיה, אני לא חוזר בי. שלוש, אני מכיר את חוק השמאלים והדקסים של מדינת ישראל בעל פה. אני יכול להגיד לכם שבאף מקום לא כתוב שמותר לצלם ללכת. סגרנו? תחשוב. אוקיי, אני חושב שסגרנו את זה, כי כשאתם תבואו לבקח איתי, אתם תדברו על 20% שאני אספר לכם אותם בהמשך, ואת הבעיות שלנו איתם. אבל זה לא 80% החרדים האלה. אנחנו ניגע עכשיו בנושא קצת טעון. זה נקרא גיוס חרדים לצה"ל. אני מרגיש פה בודד משום מה. תראו, אני חוזר ואומר ומדגיש עוד פעם ועוד פעם, לא באתי לשכנע אתכם לא להתגייס, שלא יהיה הבנות. אחרת תזכלו אותי באבנים פה. מה? מה הגינה למחות המדינה? בתור מה אתה שואל? שאלה דתית או שאלה תפיסתית? מה, אז בוא... מה, לא, דתית אני לא יכול לדבר. לא יכול. בסדר. אני חייב להסביר לך משהו. בהרצאות שלי, אם הייתי מדבר על דת, אז אני לא הייתי מרצה בצה"ל ולא באף מקום. אני בא פה בצורה הזמנה רשמית, אתם נקראים מכינת עוצם, זה גם כן מקום רשמי. אני לא מוכן לדבר על דת, אני מוכן לדבר איתך אישית ולהסביר לך את התפיסת עולם שלנו של דינה מלכות הדינה, מתי זה תופס, לשבת איתך לרמב״ם בנושא של דינה מלכות הדינה, ואולי קצת להאיר באלף את הנושא מזווית שאתה לא מכיר אותה.
בסדר? אבל אני לא מוכן להיכנס לזה, לא שאני מתחמק, אני שוב אומר לך, מוכן איתך יושבת ישירות, לא במעמד כזה של הרצאה, בסדר? אני חוזר לנושא הזה של גיוס חרדים לצה"ל. אני הולך לתת לכם סקירה היסטורית שאתם מכירים אותה, אבל תכף תבינו את הקשר בינה ובין נושא של גיוס חרדים לצה"ל, אז נא לחכות בסבלנות בדיוק 3 דקות וכמה שניות. אני חוזר איתכם, ותבינו את התפיסה, ומה שחשוב לי, אני הולך להגיד לכם מה החרדים חושבים על נושא של גיוס חרדים לצה"ל, לא מה שהתשקורת אומרת, אלא מה שהחרדים חושבים, אוקיי? אנחנו מתחילים ככה, אני חוזר איתכם אחורה בהיסטוריה, בערך 3,000 וכמה שנים אחורנית, בתקופה שיוסף היה במצרים, הוא היה משביר לכל האוכל, אוקיי? והוא זה שהיה אחראי בזמן שנות הרעב לחלק את ההספקה של המזון לכל האנשים שמתו ברעב, כמעט בטוח. בתקופה הזאת באו אנשים ואמרו ליוסף, תן לנו אוכל, אמרו, מה, אין בעיה, כמו כל יהודי, מה אני, תשלמו, כולם שילמו לו, נגמר כל הכסף באותה שנה. הוא אומר להם, הם אומרים לו, תשמע, אנחנו מתים מרעב, תן לנו אוכל, אמרו, תשלמו, אין לנו. אוקיי, אז תביאו את הסוסים, החמורים, כך כתוב, והנעלם בסוסים והחמורים בגמלים באותה בשנה ההיא. נגמר הדבר הזה, ואין להם עדיין אוכל, באים אליו, תשמע, מה אתה רוצה, נשאר הג'לביה, מה אתה רוצה שנעשה? אנחנו מתים מרעב, תביא אוכל. אומר להם יוסף, אין בעיה, אני נותן לכם בשורה טובה, למרות שהיה אמור להיות 7 שנות רעב, אבא שלי הצדיק יעקב הולך להגיע מארץ כנען למצרים, בזכותו הולך להיפסק שנות הרעב. מה שתקבלו עכשיו ותזרעו, יצמח, יגדל, יהיה לכם טובה, הכל בסדר. אבל בחינם לא תקבלו, אני הולך להעביר אתכם ממקום למקום, ולעשות אתכם הסכם של אריסות. 4 חלקים מהתבואה הזה לפרו, חלק חמישית לפרו, 4 חלקים לכם. מסכימים? אין לברירה, מסכימים ודאי, כן, תודה רבה. טוב, עכשיו אני מצטט לכם פסוק לא בדיוק במילים שלו, אבל קרוב למילים. רק אדמת הכהנים לא הייתה לה חומש לפרעה. הכוונה שכהנים...